טוב, אני לא מאמינה שאני הולכת לעשות את זה, אבל... זה יקרה. אז היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. והיום אני הולכת להחזיר אתגר, טרנד שהיה ממש חזק לפני כמה שנים, ואז אני החזרתי אותו לפני שנה, אני כבר לא זוכרת. ואמרתי, טוב, משעמם לי בהסגר, בא לי לעשות משהו שיעביר לי את הזמן. אין לי משהו יותר טוב לעשות, אני חייבת להגיד. כבר נגמרו לי הרעיונות של איך להעביר את הזמן הזה, כי אנחנו כבר מעל חודש ככה. אז היום החלטתי לעשות 100 שכבות של טמטום. אני הולכת להרוס את הפנים שלי שוב. לא, אל תדאג. הוא יהיה בסדר. אתם זוכרים שעשיתי 100 שכבות של מייקאפ, 100 שכבות של אודם, 100 שכבות של לק, כל הכישורים יהיו בתיבת המידע למטה. יש משהו שמלא זמן רציתי לעשות, וזה 100 שכבות של היילייטר נוזלי, כאילו שימר. בטח ייקח לי הרבה זמן להוריד את הנצנצים, אבל ממש בא לי לנסות את זה. אז אלו כל השימרים הנוזליים שאני הולכת להשתמש בהם. האתגרים האלה מאוד משעשעים בעיניי, אפילו שהם ממש דבילים. פשוט אני אגיד לכם, זה ממש מסקרן לראות איך מוצר איפור יראה על הפנים שלך כ-100 שכבות. ואני כמו סתומה התאפרתי היום, אז בוא נוריד את כל האיפור. אני צריכה שהפנים שלי יהיו חלקות לגמרי. אני קצת מפחדת, אני מקווה שהפעם זה לא ישאיר לי את הפנים אדומות. אגב, אם אתם חדשים בערוץ שלי, היי, אני מיכל, ואני אוהבת לעשות סרטונים קרינג'ים. אז אם אתם רוצים, תצטרפו למשפחת מצוב, תרשמו לערוץ, תפעילו פעמון. אם אתם רוצים עוד אתגרים כאלה, אז תנו לייק לסרטון, ותגיבו לי בתגובות למטה מה אתם הכי אוהבים לעשות בהסגר. אני אוהבת לעשות דברים מוזרים, כמו זה למשל. אני מוכנה. בואו נתחיל באתגר. אני בדיוק אתמול בלילה חפפתי, אני לא מעוניינת שהשיער שלי יתלכלך. אז אני אעשה קוקו גבוה. טאדאם! יצא לי קוקו מכוער, אבל לא אכפת לי. כמעט שכחתי. אנחנו צריכים ספוגית מייקאפ. קבלו איזה קטנה היא לפני, נרטיב אותה, טאדן, ותראו איזה גדולה היא אחרי. זה הולך להיות מאוד מלכלך, אז הבאתי גם מגבת. אני לחוצה. בוא נתחיל חברים. אז בוא נתקרב אליכם. טוב, אז נתחיל קודם עם שימר נוזלי שהוא עדין ולא כבד, ואת לאט לאט כזה נעבור ליותר ויותר כבדים, עד שזה יהיה שפכטל על הפנים. זה מפלורמר וקוראים לו איך אומרים את זה באנגלית? Dab Radiance Primer Highlighter, אוקיי. נראה לי זה מהקולקציה של תום ברמר. בואו נראה איך זה בתור 10 שכבות על הפנים. אחת, אומייגאד, זה מלא. שכבה 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אומייגאד, זה כל כך הרבה. ואני ממש אוהבת את המוצר הזה. וואי, אני מקווה שנשאר לי. כל זה עכשיו הולך להיות על הפנים שלי. אין, אני השתגעתי היום. אומייגאד, אומייגאד, אימא. אוי לא! החולצה שלי גם תתלכלך. וואו, אני נראית כמו כדור דיסקו, נכון? וואי, זה מה זה יפה לפורים ככה, נכון? שפתיים שלי זוהרות. וואו, אני נראית כאילו אני מזיעה בטירוף. כאילו עכשיו רצתי איזה מרתון של 10 קילומטרים. אני נראית ככה כמו פסל החירות. אני יפה על עצמי עכשיו. וואי, תכל'ס זה ממש מגניב. אז ככה 10 שכבות של שימר נוזלי נראות על הפנים שלי. בואו נמשיך. השימר הנוזלי הזה, אני מתה עליו בטירוף. זה גם של יוטיוברית, זה של יובל ססון. זה מהחברת טיפור שלה, אוש ביוטי, וקוראים לו דיימונד גלו. אני יודעת שיש לה שני גוונים, זה הגוון הבהיר יותר. אך... 1, וואו, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! למזלי עדיין נשאר מלא חומר. על החיים ועל המוות. אומייגאד, אני ידעתי שזה הרבה יותר נוצץ. וואו, איך זה משנה לי את הגוון. כאילו, מקודם הייתי בצבע אחר, ועכשיו אני בצבע זהב. ממש ביוטי גורו. היי בנות, מה קורה? היום אני אלמד אתכן איפור טבעי, שכאילו ככה קמתן בבוקר, פלולס, I woke up like this. אף אחד לא יזהה שהתאפרתן בבוקר. יגידו, וואו, את נראית כזאת פצצה, שמת על עצמך משהו? ככה אני נראית, מאמי. אני חייבת להגיד שההיילייטר הנוזלי הזה הוא לא נוזל כמו המייקאפ. זה די מתקבע. עכשיו אני נראית כמו, לא יודעת, 40 קראט. Oh, look at this. Oh, wow, so glowy. אז ככה 20 שכבות נראות. הופה, יש פה אהבה נועה קירל. אני חולה עליה, למי שלא יודע. אני הולכת לשים את נועה קירל על הפנים שלי. שום דבר פה לא פרסומת, דרך אגב. נועה קירל הוציאה לא מזמן שימר נוזלי, וקוראים לו נועה. אחת.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. זה נראה כמו קצפת, אימאלה. יש איזה ריח ממש טוב. זה יכול להיות אחלה קליק בייט. נועה קירל על הפנים שלי? נועה קירל מרחה אותי? זה מתחיל להיות ממש כבד על הפנים. אוי, לא, שיער, לא. זה כבר לא יבש, זה נהיה נוזלי מרגע לרגע. נראה לי, נכנס לי לעיניים. נכנס לי לעיניים. תכלס, זה מה זה מתאים לנועה להוציא מוצר זוהר? כי היא כזאת זוהרת, כוכבת, הבנתם? לא משנה. ככה 30 שכבות על הפנים נראות. בואו נמשיך. אוי לא. הבא בתור זה ה-RCK שהוא ממש מפורסם, מלא מהפרות משתמשות בזה. זה בגוון לייט. כמה פשוט. 1, אימאלה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. זה נראה לי הכי הרבה שעד עכשיו היה. לא, רגע. אומייגאד, מה עשיתי? מה זה, זה נראה כמו מייקאפ, אבל מייקאפ זוהר כזה, כאילו... זה נפל לי על הבגד! לא! זה כזה מלכלך. תכלס מיועד לגוף. זה הרס לי את כל הגלואו המטורף שהיה לי על הפנים. אני נראית בדיוק כמו באתגר של המאה שכבות של מייקאפ. זה באמת מוגזם. אני מרגישה שאני מזיעה מרוב שזה אוטם לי את הפנים. אז ככה 40 שכבות של שימר נוזלי נראות על הפנים. ייי. זה גלוריוס מחברת שרונוס. אוי, אין פקק. נדפקתי. מצאתי את הפקק של זה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. זה בצבע זהב. תודה לאל, חזרנו לצבע, חברים. אני נראית כמו גוש קקי. גבירותיי ורבותיי, 50 שכבות על הפנים. עברנו ל-RCK השני. זה בגוון אחר, ברונזד. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אוי, בשביל מה אני צריכה את זה? לא! נפל לי על המכנסיים. אני כזאת כישלון. שמתם לב שכל שימר בצבע אחר, שזה מה שיפה בכל זה, מתחיל לשרוף לי. בואו תראו מקרוב איזה מהמם, וואו. 60 שכבות. יאללה. הבא בתור, נועה קירל שוב פעם, אבל זה בגוון אחר לגמרי, לא קוראים סטארז, והוא ברונזי כזה כמו שאתם רואים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. וואו. פרנים חושים. אין לי כוח כבר. לכלכתי את האוזן גם. חברים, עברנו 70 שכבות. השימר הנוזלי הבא זה גם של השרונז גלוריוס הזה. זה בגוון ברונז. 1, נו. אני פשוט אקח ככה, ואמרח 1, 2, 3, 4, וואי זה שומני, 5, 7, 8, 9, 10, ייי. זה היה כישלון. תראו כמה נכנס לי לנחיריים. מרגש מאוד. 80 שכבות ונקס. בואו נמשיך עם השימר הנוזלי הזה של יובל כי הוא ממש טוב. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. כבר זה לא מצליח להשתלב אחד עם השני. מה שכן זה נעים. תכתבו לי בתגובות למטה כמו מה אני נראית עכשיו. 90 שכבות. נחזור לשימר הזה כי הוא היה ממש יפה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! הגענו ל-100! אמא, אני גאה בעצמי ששרדתי עד הסוף, למרות שזה מזעזע ברמות. אז ככה 100 שכבות על הפנים נראות, חברים. אתם מוזמנים לראות מקרוב איך זה נראה. אני יודעת שזה סופר מטריד. איך! בוא נוריד את זה! אומייגאד. יואו! כמה חומר, איזה מגניב, איזה צפוי שזה יעשה לי את הפנים אדומות. מיכל מצוב עשתו מה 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 מה, אני כבר לא רשום מה מה מה. זה מטורף. מזל שהבאתי מגבת. איזה הרגשה כיפית להוריד את זה ולא לנסות את זה בבית, אלא אם כן אתם רוצים שההורים שלכם יתחרפנו עליכם. תשמעו, זה לא בריא לאור הפנים, בואו נודה בזה. יואו, סוף סוף הצלחתי להוריד את זה. אני חייבת לעשות לעצמי דחוף טיפול פנים. איזה כיף. למי הולך להיות חדשקונים אחרי הסרטון הזה? לי, ייי. טוב חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון, ואם הגעתם עד לפה אז תגיבו מסכת פנים, ככה אני אדע מי ראה עד הסוף ומי לא. אז שיהיה לכם יום נפלא. ביי.